היה בשחר 1863, והרכבת התחתית של לונדון שעדיין לא נפתחה, הראשונה מסוגה בעולם, גרמה בעיר מהומה. חפירת בור תחת העיר והכנסת מסילה בתוכו נראתה כמו חומר לחלומות. השוטים בפאב צחקו על הרעיון, וכומר מקומי האשים את חברת הרכבות בניסיון לפרוץ לגיהנום. רוב האנשים פשוט חשבו שהפרויקט, שעלה יותר מ-100 מיליון דולר במונחים של ימינו, לעולם לא יעבוד. אבל הוא עבד. ב-10 בינואר 1863, 30 אלף אנשים ירדו מתחת לאדמה כדי לנסוע ברכבת התחתית הראשונה בעולם, בקו שאורכו שישה קילומטרים בלונדון. אחרי שלוש שנים של בנייה וכמה עיכובים, הרכבת העירונית הייתה מוכנה לצאת לדרך. ראשי העיר חשו הקלה. הם היו נואשים למצוא דרך להפחית את העומס הנוראי על הדרכים. לונדון בזמנו העיר הכי גדולה ומשגשגת, הייתה במצב תמידי של פקק עם עגלות, רוכלי רקות ופירות ברחוב, פרות ונוסעים שחוסמים את הדרכים. היה זה איש החזון הוויקטוריאני, שרל פירסון, שחשב לראשונה על הנחת מסילות מתחת לאדמה. הוא הקים לובי לרכבות תת-קרקעיות בשנות ה-40 של המאה ה-19. אבל מתנגדים חשבו שהרעיון היה לא מעשי, מאחר ולרכבות באותו זמן היו רק מנהרות קצרות תחת גבעות. איך תוכלו להעביר מסילה תחת מרכז העיר? התשובה הייתה מערכת פשוטה שנקראה חיתוך וכיסוי. עובדים היו צריכים לחפור תעלות עצומות, לבנות מנהרה מקשתות לבנים, ואז למלא את הבור מעל התעלה שנבנתה. בגלל שזה היה מפריע ודרש את ההריסה של בניינים מעל המנהרות, רוב הקו עבר מתחת לכבישים קיימים. כמובן שהיו תאונות. במקרה אחד, סערה כבדה הציפה את הביוב השכן, ופרצה לתוך החפירות, מה שעיכב את הפרויקט למספר חודשים. אבל ברגע שהרכבת העירונית נפתחה, אנשי לונדון מיהרו פנימה לנסוע ברכבות החדשות. הרכבת העירונית הפכה במהרה לחלק ממערכות התחבורה בלונדון. קווים נוספים נבנו במהרה, ופרברים חדשים גדלו סביב התחנות. חנויות גדולות נפתחו קרוב למסילות, וחברת הרכבות אפילו יצרה אטרקציות, כמו גלגל ענק בגובה 30 קומות בארלסקורט, כדי להביא נוסעים ברכבת. תוך 30 שנה, מערכת הרכבת התחתית ‫כיסתה 80 קילומטרים, עם קווים במרכז העיר שעוברים בתעלות, ורכבות פרבריות שפועלות על פני השטח, הרבה פעמים על סוללות. אבל לונדון עדיין גדלה, וכולם רצו להיות מחוברים למערכת. עד שלהי שנות ה-80 של המאה ה-19, העיר הפכה צפופה מדי בבניינים, ביובים וכבלים חשמליים לשיטת החיתוך וכיסוי, אז נדרש להמציא מערכת חדשה. בשימוש במכונות שנקראות מגן הראש הגדול, צוות של 12 עובדים יכלו לקדוח דרך האדמה, לחתוך מנהרות תת-קרקעיות דרך החמר הלונדוני. הקווים החדשים האלה, שנקראו צינורות, היו בעומקים משתנים, אבל בדרך כלל בעומק של בערך 25 מטרים עמוק יותר מקווי החיתוך וחיסוי. זה אומר שהבנייה שלהם לא הפריעה על פני השטח, והיה אפשרי לחפור תחת בניינים. קו הטיוב הראשון, הסיטי ודרום לונדון, נפתח ב-1890, והוכח כמוצלח כל כך ששישה קווים נוספים נבנו ב-20 השנים הבאות. הטכנולוגיה החכמה החדשה הייתה אפילו בשימוש כדי לחפור מספר קווים תחת נהר לונדון, התמזה. עד תחילת המאה ה-20, בודפסט, ברלין, פריז וניו יורק בנו רכבות תחתיות משלהן. והיום, עם יותר מ-160 ערים ב-55 מדינות, שמשתמשות ברכבות תחתיות כדי לשלוט בעומסים, אנחנו יכולים להודות לצ'ארלס פירסון ולרכבת המטרופוליטנית שגרמו לנו להתחיל על המסילה הנכונה. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם עוד לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.